איך אדם עם בעיות קשב וריכוז יכול לקיים בכל דרכי חדאהו, כמו שהרב קוק מסביר במוסר אביך, הרי אפשר להיות עם ריטלין כל היום. שם הרב קוק אומר, לא להתעסק בשני דברים בבת אחת. אתה לומד תורה, אז באותו זמן, אל תעשה טלפונים לאחותך החולה. אתה מבקר את אחותך החולה, באותו הזמן, אל תתחיל להתפלל מנחה. אתה מתפלל מנחה, אל תתחיל ללמוד תורה. כל דבר שעושים, עושים טוב. כרגע, וגם בחיים. אתה רוצה להיות רופא, מצווה גדולה, תקדיש כל זמנך להיות רופא. אתה רוצה להיות תמיד חכם, אל תעסוק בדברים אחרים. תשאיר לאחרים, תעסוק בתורה. אדם צריך להתרכז בחיים, במה שהוא עושה. זה לא קשור למי שיש לו הפרעת ריכוז וקשב. זה נכון, מי שיש לו הפרעת ריכוז וקשב, שחר סך הכל, זה די נדיר, זה בערך 50% מהאנשים, אז הוא צריך לפתח שיטות איך ללמוד על אף הבעיה הזאת. ואיך עושים את זה? מחזירים את המונה לאפס מדי פעם. כלומר, הוא לומד גמרא, הוא לא מסר להתרכז, עצור, לך לשתות תה, תחזור. לומד גמרא, לא מסר, תפסיק 5 דקות, תקרא פרשה, 2 מקרא ואחד תרגום שביעית. ממשיך ללמוד. קשה, תרשום בכתב מה שלמדת בגמרא. כל פעם לשנות דרך, כן? לכאורה זה הפוך כדי להתרכז, אם כל פעם הוא עובר משהו אחר. נכון. אכן אמרתי, מי שיש הפרעת ריכוז וקשב, הוא צריך ללמוד שיטה פיזורית של ללמוד. קצת מקרא, קצת משנה, קצת גמרא, קצת זה, קצת זה, קצת זה. אבל לא להרפות. הבעיה הזאת ידועה, כי מורה, כיתה א', ילד יכול להתרכז 6 דקות, בכיתה גיל 7 דקות, 8 דקות, אבל השיעור הוא 45 דקות. אז היא מדברת 6 דקות. אחרי 6 דקות, לך ללוח, תכתוב. אחרי 6 דקות, בוא, תכתבו על המחברת. אחרי 6 דקות, אספר לכם סיפור. אחרי 6 דקות, עכשיו נעשה הצגה. כל הזמן היא מחליפה. זה לא שיש לה שעון ומדוד. באופן טבעי. אחרת, הילדים לא מצליחים להתרכז. זה ילדים בלי הפרעת ריכוז וקשב. 6 דקות. ואם יש להם, אז צריך כל פעם לשנות את הנושא. אחרת לא מצליחים, נכון. אז האדם הזה שיש לו הפרעה, הוא מתרכז בלימוד. כל הזמן הוא לומד, אבל פעם זה, פעם זה, פעם זה, מחליף, מחליף. האם אפשר להתענות תענית יחיד, אם שוכחים לקבל תענית במנחה שלפניה. ודאי. אם הוא קיבל לפני כן, יש לזה ערך מיוחד של תענית יחיד שהוא קיבל כדת וכדין. אבל אם הוא סתם צם, בלי שהוא קיבל, ודאי יש לזה ערך. כי על ידי תענית,
הוא מדכא את היצר, הוא מחפר על עוונות, על ידי היסורים וכן הלאה. האם ראוי לעורר שיש תופעה ששונים אמן לפני סיום הברכה? ובכן, ברכת כהנים, הציבור עונה לפני שהכהנים מסיימים. הכהנים מתחילים לפני שהחזן מסיים, והחזן מתחיל לפני שכהנים מסיימים. או אלו דברים של מה בכך. זה לא דברים של מה בכך. צריך לחכות שהוא מסיים את הברכה. כן, לנו תמיד. לפעמים ההצעי, אל תסיים את הברכה במנגינה ארוכה. תסיים את הברכה בקיצור. כן? זה נכון, אבל לא להאריך יותר מדי. אבל באמת, לא לחכות שיענה אמן. האם מותר ללכת לשמור בחווה לצורך מצוות יישוב הארץ בשבת? גם אין אני יודע. גם אם אני יודע שאין שם תפילות במניין ואין שם ספר תורה. מצווה לשמור על החווה. זו מצווה של הצבא, אבל הצבא לא יכול לעשות הכל. אז דבר כזה, שכמובן הצבא שמח מאוד, מצווה לעשות. דיניו כדין חייל, חייל בלי מדים. וכמו שחייל מותר לחלל שבת מה שצריך, לא מותר לו לחלל שבת מה שצריך. לא ניכנס עכשיו כל הפרטים, כמו חייל. וכמו שחייל מפסיד תפילה במניין, כי עוסק במצווה פטור מן המצווה, גם הוא מפסיד תפילה במניין. צריך לשמור. אחרת הערבים משתלטים, מקלקלים. כן. הרב אומר הרבה שברוך השם שלו משטרה בצבא ולא צריך להחליף אותם. לא צריך להחליף אותם במה שהם עושים. אבל מה שהם לא עושים, צריך להחליף. לכן יש חברות שמירה. כי הצבא והמשטרה הם לא מספיקים לעשות את זה. וכמובן, לא להיות תחרות לצבא ולמשטרה, אלא באישור. אז החברת שמירה זה באישור, וגם החוות זה באישור. האם יש לקבל בארץ קליטה מיהודי אוקראינה? כי מישהו אמר לי שיש 200,000 בדרך. ובוודאי. הארץ הזאת היא שייכת לכל עם ישראל, גם לאוקראינים, לא פחות מלנו. אבל כמובן, יהודים. כי חלק גדול מהם הם לא יהודים. אבא יהודי, אמא גויה. אז הוא גוי. למה גרה חלקם של הגברים? כן, שאלה אנטי-פמיניסטית ידועה, אבל זה לא הנושא כרגע. אם אמא שלו לא יהודיה, הוא לא יהודי. אין מצווה לקבל אותו. אפילו לא צריך לקבל אותו. זה יגרום פה שוב בלגן. אבל אם הם יהודים, בוודאי. אז למה לא באו קודם? בסדר, תן להם סתירה, אבל צריך לקבל מכל היהודים. אבל אם הוא בא בגלל שהוא בסכנה שם, אז הוא לא בא לשמה. א', מצווה שלא לשמה, זה גם מצווה. ב', יכול להיות שעם הזמן
הוא יתאהב בארץ, למסור נפשו בארץ, מתוך שלא לשמה, בלשמה. ואם לא, אז הוא פה, לא לשמה. מאמר של הרב קוק, שופרות. בספר מאמרי ראייה באמצע בערך, שהוא אמר בשנה האחרונה לחייו, שלוש שופרות. כי כתוב תקע בשופר גדול. סימן שיש שופר קטן, יש שופר בינוני. שופר גדול הוא עולה לארץ, בגלל אהבת ארץ ישראל, קדושת ארץ ישראל, מצוות השם, אהבת השם. שופר בינוני, לאומיות. כל העם יש לו ארץ, יש לו מדינה, גם אנחנו עם, רוצים ארץ, רוצים מדינה. שופר קטן, הוא אומר, היטלר, פטליורה. הם תוקים בשופר הקטן, השופר הפסול, אבל הם תוקים. אז יש גם עלו לארץ בגלל היטלר, ויש עלו לארץ בגלל פטליורה. פטליורה כידוע, אוקראיני. וכבר הזכרנו אוקראינה. אל מלא רחמים, שנאמר אחרי גזרות תח ותת. גזרות תח ותת נהרגו עם 20,000, 40,000, 50,000, לא יודע. אל מלא רחמים משוכן למרומים, אמצא מנוחה נכונה תחת כנפי השכינה, במעלות הקדושים ודורים, כזוהר הרקיע מזהירים, את ראשי הגאונים, האלופים בתורה ופרנסים ומנהיגים, הנאהבים והנאהבים והישרים, אשר מסרו נפשותם בעינויים קשים ומרים, אנשים, נשים, בתולות ובחורים, שנהרגו על קדושת השם האדיר באדירים בשנת תח ובשנת תת, בכל המקומות אשר ישראל דרים, כצאן לטבח פשטו צווארם, במיתות משונות המיתו אותם האכזריים, וקצתם נקברו חיים בקברים. ובתוכם גוני ארץ, ראשי ישיבות, הם האמורים והחסידים, טף ונשים, אחזו להם חבלים וצירים מזות, יספרו הספרים ותמרורים. ובעבור שמסרו נפשם על קדושת השם באהבה, ביד שרים הקדוש ברוך הוא, ינקום נקמתם ודמם, עלינו ועל כל ישראל, תהיה מתייתם, מחפרים. ויסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרו בצור חיים נשמתם, אדוני מנחלתם, וינוחו בשם משכבם, המשכבותם ונאמר אמן. גזירות תח ותת, תח ותת לפני 370 שנה. מי שעשה את זה, בוגדן חמלניצקי, נקרא יזינו חמיל הרשע, הוא גיבור לאומי. יש פסלים שרואים אותו על סוס וזה בכל העולם. מה שהוא מדבר על מיתות משונות, נכתבו 4 ספרים על גזירות תח ותת. מה קרה? צוק העיתים, מגילת איפה, פתח תשובה ויבן מצולה של רב נתן נטע הנובר. שנתיים אחר כך, 3. יבן מצולה פרק ד'. הרבה קק אחורי הנהר ניפור, הקרובים אל החלל, כגון קק פריסלב, וקק בר שיווקה, וקק פרטון, וקק בר ליופולין, וקק לובן, וקק לחבץ בגביהם, שלא יכלו לברוח, ונהרגו על קדושת השם, במיתות משונות ומרות. קצתם, פשטו מהם את אורם מעליהם, ובשר השליחו לכלבים. וקצתם, קיצצו ידם ורגליהם, וישלחו על הדרך, ועברו עליהם בקרונות
ודרכום בסוסים. וקצתם פצו בהם פסעים הרבה, שלא יהיו כדי להמית, וישלחום בחוץ שלא המותו מהרה, ויפרפרו בדמיהם עד שיצא נשמתם. והרבה קברו בחייהם, ושחטו ילדים בחק אמותם. והרבה ילדים קרו לקרעים כדגים, ונשים מעוברות בקו בטנם, והוציאו העובר, וחבטו בפניהם, וקצתם קרעו בטניהן, ושמו חתול חי בתוך הבטן, וניחון כך בחיים, ותפרו הבטן, וקיצוצו בהן ידיהן, שלא יוציאו את החתול חי מן הבטן. ותלו הילדים בדדי אמותם, וקצת ילדים חתכו בשיפוד, וצלעום אצל האש, והביאום אל אמותם שאוכלו מהם. ולפעמים לקחו מילדי העברים, ועשו גשרים לעבור עליהם. לא הייתה מיטה משונה בעולם, שלא עשו בהם. אז כנראה זה נכון. הקדוש ברוך הוא יקום, היא נקמתם ודמם. עד כאן אוקראינה.